נא לשבת. פרק פג שבתהילים. שיר מזמור לאסף. אלוהים, אל דומי לך, אל תחרש ואל תשפוטי. כי הנה עוד חייהם מים, ושנאך נשאו ראש, עמך יערנו סוד, והתייעצו על צפנך. אמרו לכו ונכידני גוי, ולא ייזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב יחדיו, עליך ברית וכרותו, אוהלי אדום וישמעאלים, מואב ואגרים, גבל ועמון ועמלק, פלשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עמם, היו זרוע וגמלות סלע. עשה להם כמדיין, כסיסרא חייבים ונחל קישון. נשמדו בעין דור, היו דומן לאדמה. פשיטמו ודיבמו כעורב וכזאב, וכזבח וכצר עולה כל נסיכנו. אשר אמרו נרשלנו את מאות אלוהים. אלוהי, שיתמו כגלגל כקש בפני רוח, כאש כבר יער, וכלעבה תלעת הרים. כן תרדפם בשערך ובשפתך תבעלם, מלא פניהם קלון, ויבקשו שמך אדוני. מראש ובעלו עד עד ויחפרו ויובדו, וידעו, כי אתה שמך אדוני לבדיך, עליון על כל הארץ. קדיש, מפי הסבא, דוד והאב מיכאל. יגדל ויקדש שמי רבה ועמדי ברכי אותך ועמדנו אותך ועשמח פורקני וקרמי שהה והי יכון וביום יכון חי לכל בית ישראל בעבל האוצר קריבים ועמד ישמי רבה מברך לעלם ולעמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומה מתנשא ויתדה ויתעלה ויתעלל שמי לקודשה דריכו לעילה מן כל ברכתה שירתה תמירם בעלמה ומואמן יש למה רבה משמיה חיים וסבא וישועה ונחמה ושזבה ופועה וכולה ושיחה וכפרה ורבה וסלה לנו חלמו ישראל ומואמן עושה שלום במרומה וברחמה ויעשה שלום עלינו בכל עמו ישראל ומואמן לשבת. דברי פרידה בשם צבא ההגנה לישראל מפי סגן מפקד גדוד 50 לשעבר רב סרן דניאל ליפשיץ. משפחת מנה יקרה, אנו עומדים כאן היום, כואבים את האובדן הנורא. ביום זה איבדה מדינת ישראל את אחד מטובי בניה יקירכם ישי, זכרונו לברכה. לוחם אמיץ הלב, אשר חרף נפשו למען הגנת המולדת, ונפל היום בתאונה מבצעית. ישי, התגייסת בדצמבר 2022 לחטיבת הנחל, לגדוד 50. עברת הכשרה אינטנסיבית ומאתגרת, כל זאת
על מנת להיות לוחם מקצועי ומיומן ולבצע שירות צבאי משמעותי מתוך שליחות ומחויבות למדינה. כבר במהרה מפקדיך ראו בך את יכולותיך הגבוהות ונבחרת לצאת לקורס חופשים. תפקיד אותו תפסת ביתר חשיבות ורגישות. מפקדיך זכו להכיר חייל מלא במוטיבציה, ששואף להישגים משמעותיים ורוצה תמיד להוכיח את עצמו. אתה היית לוחם, מקצועי ומיומן, בעל אחריות ומסירות, כזה שכל מפקד היה רוצה לידו. במהלך השנה האחרונה, בתפקידך כחובש במחלקת הניוד 9, סייעת רבות באירועים מבצעיים מורכבים, הצלת חיים מתוך צניעות רבה, וחתרת למגע תמיד. חתירה למגע כזו שמאפיינת את הפלוגה שכל כך אהבת, פלוגה המסייעת. ישי, לקחת חלק פעיל בלחימה מיומה הראשון, נלחמת, היית משמעותי, תמיד דאגת לגיבוש במחלקה. לא התבחיינת, תמיד הבאת נכונות לסייע ולעזור. הייתה לי הזכות לצפות בך עולה לעמר עם וסט חובש, בודק שהכל קשורה, מוכן לנצח כל אירוע. היית המטפל המוביל של המחלקה ולא סתם. זה בגלל שלקחת כל משימה במלוא האחריות, עם רצון תמידי להשתפר ולהיות טוב יותר ומשמעותי יותר. גם את הרגעים הקשים שהיו לך, הצלחת להעביר לך ולחבריך עם חיוך ובתחושת שליחות מתוך אמונה ואהבה למדינה. בקור רוח לצד קליות. חבריך מתארים אותך כאדם עם לב זהב, אחד כזה שתמיד דואג לאנשיו, חבר אמת שתמיד שם עבור האנשים סביבו, בעל חמלה ענקית לסובבן וילד עם ערכים ואמונה במעשיו. איש היה והגיטרה שהגיעה איתך לכל מקום והייתה לצדך במהלך הלחימה, וברגעים הלא פשוטים בהם הצלחת לסייע ולהנים את חבריך בנגינה ורמת את מצב הרוח. הצלחת לקלוט ולהוביל את הסובבים סביבך דרך הקסם האישי שייחודי לך. גם בשעות האחרונות שלך, כל מה שעסקת בו היה באותה משימה ערכית עם חבריך שכל כך אהבת והערכת ופעלת איתם חודשים ארוכים בעזה, בשעת לילה מאוחרת כשעוד ימים רבים ללא שינה לפניך. זכיתי לנסוע איתך רבות כסגן מפקד גדוד ולראות כיצד אתה מבצע כל משימה בהירתמות מוחלטת, להיות גאה שיש לנו לוחם כמוך בגדוד ובחטיבה ובמחלקת הניוד, והיית כל כך משמעותי. אני מודה לך ואנחנו מודים לך על כל אותם רגעים בהם פעלת למען הכלל, חייכת ועזרת וטיפלת והרמת, היית לוחם ואדם למופת. לצערי, ברגעים קשים אלו נפצר מכל חבריך ומכל מפקדיך, חלקם פה אבל לא כולם, להיפרד ממך כפי שהיו רוצים ולהעניק לך כבוד אחרון יחד עם משפחתך ואוהביך. גם ברגעים אלה המחלקה שלך ממשיכה לבצע את המשימות החשובות ברפיח, אותן כל כך אהבת. מעטים שמניעים גדוד שלם בכל יום מחדש, כל כך תחסר להם, כל כך תחסר גם לי ולכל אנשי הגדוד והפלוגה המסייעת. צה"ל וחטיבת הנחל כולה נלחמת ברגעים אלו ממש בתוך רצועת עזה, והמשיכו להילחם ככל שידרש על מנת לפרק את ארגוני הטרור מיסודם ולהגן בכל מחיר על אזרחי המדינה, ריבונותה וכבודה. המלחמה אינה ארוכה, כולנו משלמים מחירים קבועים. ישי וחבריו, מושאר הגדוד וצה"ל, מביאים הישגים אדירים ומפרקים את חמאס ושאר ארגוני הטרור מנשתם. ישי, אנחנו נמשיך במשימה ונעשה הכל כדי להיות ראויים לך. אני מבטיח לך שדמותך הייחודית וערכיך יהיו מגדלור ומצפן בדרכנו. משפחה יקרה, היו גאים בישי כפי שהוא היה גאה ואהב אתכם מאוד. בשעה קשה זו, אנו, צבא ההגנה לישראל וחטיבת הנחל, מבקשים להשתתף באבלכם הכבד. אנחנו נעמוד לצדכם ונעשה ככל שניתן על מנת להקל ולו במאה. לעד תהיו חלק מגדוד 50 ומחטיבת הנחל. מי ייתן ולא תדעו עוד צער. ישי, אנחנו נעשה כל שביכולתנו על מנת להשיב את השקט והביטחון למדינת ישראל. אנו, חיילי מפקדי חטיבת הנחל, מצדיעים לך בדרכך האחרונה. יהי זכרו ברוך. דברים מפי הרס"פ, רז ארגמן.
שלום לכולם, שמי איתמר, הייתי הסמל שלי של מחלקת התשע. זכיתי להכיר את ישי בשנה האחרונה. ישי, אני זוכר את היום בו עלית לגדוד. ישר שפגשתי אותך, אפשר היה לראות את התואר שבך ובעיניים שלך, ילד רק של טוב, תמיד התנדבת לעזור, גם שהיו משימות שחורות כאלה, הבנת את התמונה הגדולה ומיד באת לעזור. ישי מיד נבחר להיות אצלנו החובש הבכיר בכוח, בכניסתנו ללחימה. ברגע שזה ידעתי שזה אתה, שמחתי והייתי מאוד רגוע. ידעתי במקרה של אירוע רפואי כזה או אחר, אתה תוביל אותנו ותקבל את הזכות להציל חיים של אנשים. וכך היה, טיפלת בכל כך הרבה אנשים, וגם בי שנפצעתי מרסיסים, ידעת לטפל בי בכל רוח, עם הטוב לב שלך, ועל זה תודה. תמיד הסתכלת מסביב, לראות מי צריך עזרה, וגם שהיה קשה, לקחת את הגיטרה ודאגת להרים את המצב רוח מסביב. ישי, זאת הייתה זכות להכיר אותך, לפקד עליך, להילחם לצדך ולהיחשף לאדם שאתה. אני מקווה שאתה שומע אותי, והדבר היחידי שאני רוצה להגיד לך עכשיו זה סליחה. לא ככה, לא הגיע לך למות ככה. אני יודע שזה קלישה שאומרים שאלוהים לוקח את הטובים אליו, אבל אצלך זה ממש ככה. אתה היית הכי טוב שיש. ישי, אני מפדר לך שנזכור אותך תמיד, את החיוך, התואר, את איס השיחה הרגיש שהיית, והחובש הכי מקצוען שפגשתי. לאט תהיה חלק מאיתנו ומליבנו. משפחת מן היקרים, אני משתתף בצערכם על האובדן הנורא, מחלקת התשע, וגדוד 50 איתכם ולצדכם, מעתה לעד. דברים מפי הדוד, בנימין גבאי. לפני, שם, אני מפעד סוכה. בלב סוכות, פענו כל המשפחה, סבא וסבתא. אני לא ידעתי שתהיה שם. לא רציתי לשאול את פנימה. אולי לא תהיה, אבל סתם להכיל אותה שם, זה לא שם. זה שם. אני מדבר עם אמא, עם אבא, עם סבא וסבתא. ואני נכון כזה גלים, אז פתאום אומרים לי, אישה כאן. וואה, איזה שמחה. כל הבית שנספר לכל האשתי וכל הילדים. יש, הגיע. איזה שמחה, איזה טוב, כבר נגיע אחת. כמה התרגלנו. הגענו, שפחת לי. איך שרצית להפתיע את סבא וסבתא? אבל לא הייתי יכול. רצת לתפוס בדלת, אבל לא יודעת לכל הבניין. רציתי להפתיע אותה, אמרתי שיחת טלפון, במקום זה. התבאסת על זה, כי רציתי לשמח אותם עוד יותר. אבל אתה יודע, איזה שמחה. איזה שמחה רק שבאת. במשך כל חג, חיים אותך. ואני כל מה אומר לי, יש לי יאללה, שיווך. כן, אם אני צעיר עדיין. לא, אבל תראה איך משחק עם הבנים שלנו, כל כך טוב. איך משחק עם אישה אלה, ועזריה שלום, בני ארבע, משחק איתם כל כך טוב. וואו, איך אני רוצה לראות אותך עם הילדים שלך, גם אישה. איך אני רציתי לראות אותך עם הילדים שלך. כל כך קשה, שנותנים, שנותנים לנו משהו כל כך טוב, כל כך טוב. ולגעת לנו משהו כל כך טוב. אבל רצינו יותר. לא רצינו חג 21 שנה. רצינו עד 120. עד 40. עד 22. אני יודע שאתה לא ידעת כמה שלך לבר. כל כך ענב. כל כך ענב.
זה שכל מהחמאה שהייתי נותן לך, שמי שנותן לך, זה בסדר. לא נתקד בכלל בשירות שלו, למרות שהוא חובש ברמה גבוהה, מטפל, לא, מה מספר לך? סתם, אנחנו עושים פה ושם, ופה יושבים, סך הכל מסיעים דברים, נתקבל לשם. תראה, קצת, כל כך ענף, כל כך ענף, כל כך מתוק, איזה מיטות. איזה מיטות, כל כך חסרים בעולם, כל כך חסרים. כל כך חסרים, איך אנחנו מסתדר בלעדיך? אישי, אוי. דברי פרידה, מפי האחות, אביגיל. מה יעבור you love them. It's like somehow you knew that that was going to be the last goodbye. I just wish that I knew. דברי אמל בנה, האימא בנה. מה יעבור לדור? רשמתי כמה דברים, אבל... לא הצלחתי באמת לאסוף את עצמי, שי. סליחה. ישי נולד בחנוכה. הוא הוסיף המון המון אור לעולם שלנו. ברגע שהוא נכנס. והשם ישי, בחנו אותו, כי באמת שי מהקדוש ברוך הוא. ביקשנו מהרגע הראשון שזה מה שקיבלנו. מתנה מיוחדת. ישי תמיד היה ילד טוב, תמיד הקשיב וכיבד. מי שלא יודע, הוא נולד עם בעיה קטנה ברגל, ש...
שלי היה צריך לבוא ניתוחים וגבס, כל מיני דברים מגיל מאוד צעיר. והרופאים אמרו לנו שלא לדאוג אם יש קצת עיכוב בזחילה ובהליכה, כי יש לו גבס ענק על הרגל והוא הרי תינוק קטן. אבל זה בכלל לא נגיע עליו, הוא היה זוכל עם הגבס הזה, כאילו אין לו שום דבר על הרגל. התחיל ללכת בזמן, כאילו אין לו משהו שמחזיק ומונע. מלחמיה, מההתחלה. ישי תמיד תמיד טוב להיות איתך. יש לו שלווה ואהבה, ויכול פשוט להקשיב ולקבל את מה שאתם אומרים. פתאום מקשיב לי ישי, לא משנה איזה סיפורים אני מספרת על העבודה, על התלמידים שלי, אני לא יודעת מה. פתאום פשוט מקשיב לי ומחייך ונותן לי עצה או לא נותן לי עצה. אבל קיבלת את כל מה שאמרתי כל הזמן, מה עבר. תמיד, תמיד דיברת אמת. היית זהיר מאוד עם המילים שלך. לא דיברת רע על אף אחד. חשבת לפני שדיברת על משהו שאני מאוד מקווה יום אחד להצליח גם לשקול את המילים לפני שהם יוצאים. ישי גם מאוד אהב חיות, מי שהכיר אותו יודע את זה היטב. אהב את הכלבים ואת החתולים. בכל תמונה שיש לו מעזה, יש עוד איזשהו כלב חדש בתוך התמונה. כאילו הם ידעו שאתה שם, ורק רצו לפגוש אותך. תמיד נתת אהבה, חמלה, כולם. כשישי, אתה מגיע הביתה, תמיד עשית משהו, אני לא יודעת אם אתה אפילו היית ער לקסם שלך. אם היו קצת ריבים, קצת מחלוקות קטנות ככה, לא יודעת מה בבית, היית מגיע והכל היה נרגע. היית יודע איך לאזן, איך לקבל, להקשיב, אם זה לעקיבא שצריך שאתה תשמע אותו, אבל תסכולים עם המשחק, או אביגיל ומוריה, מה שעובר עליהם, לא משנה מה. הצלחת תמיד לגרום לאנשים, לאחים שלך וגם להורים שלך ולחברים שלך להרגיש יותר טוב בכל מצב, כל הזמן. אתה נתת ונתת ונתת, החיים שלך היו של נתינה מההתחלה ועד הסוף. תמיד הסתכלת סביבך ובאמת נתת למי שהיה צריך. ושאני לא יודעת איך אנחנו ממשיכים בלעדיך. אני מקווה שאתה זו לתת לנו כוח. אני כל כך גאה בך. אתה תמיד נכנסת, כל פעם שנכנסת מחדש לעזה, ושאלתי אותך איך המורל, איך אתם מרגישים, איך אתם, תמיד ענית. With determination, נחישות, אתה יודע למה אתה נכנס ולמה, ועם מי אתה, איזה צוות טוב, תמיד פרגנת, תמיד דיברת כל כך טוב על החברים שלך, על הצוות הנפלא שיש לך, ואיזה יופי זה היה לנו להורים לדעת כל פעם שאתה חוזר אליהם, לחברים הטובים שיהיו איתך, ולא דאגנו לך, ידענו שאתה עם אנשים טובים, וזה כל כך חיזק אותנו. כל כך חיזק אותנו כל פעם ופעם. כמובן גם מפקדים טובים. אנחנו פשוט נתקעקע מאוד. אתה בחרת חברים מאוד מאוד טובים בחיים. עשית את הבחירות האלו בצורה מאוד ברורה. אתה תמיד בחרת נכון. סליחה, אישה. סליחה, על כל רגע.
כל זמן, כל פעם שלא נתתי לך מה שהיה צריך, מה שהיית צריך. אני אוהבת אותך. דברים מפי החבר, בנצי. שישי לא יואב שאני אדבר עליו, הוא לא היה בן אדם כזה. He was very humble. And I feel it's right to talk in English, because that's the language we always talk to each other. So I'm sorry if people here do not understand. ישי, my best friend, I cannot believe I'm saying to you goodbye. We talked and had so many plans for the future. You, if anyone, did not deserve to die in such a way, or to meet such fate. You're the best older brother to your siblings, the best son to your father Michael and your mother Dina. You had such a good relationship with your parents and I envied it. My brother, we grew up together, walking around with our dogs around the yeshuv. We did so much, so many things that I thought it would keep going. You're so humble, I cannot read all this talk. You're so humble, such a good person. I loved you to death, you were like a brother to me. I cannot believe I'm saying goodbye. I know that you're up there, you're chilling with your dog, with your companion. We're down here for now. One day, we'll join you up there. We'll chill again together. I miss you, bro. I miss you so much. I love you. I'm sorry. I'll try to live my life with the traits that I learned from you. I'll try to keep your legacy going on. Goodbye. I love you. החבר ברק אל נתן. אישה יחי. כשאני אומר אח, אני מתכוון לזה. אתה וכל המשפחה שלך, הייתם לי כמו משפחה שנייה. כל כך הייתי בשוק כששמעתי מה קרה לך הבוקר, בהתחלה לא הבנתי. כבר הרבה זמן שאנחנו מנסים להיפגש, אבל בגלל המלחמה לא כל כך יצא לנו. זה הזוי שבמהלך השנה האחרונה בילינו יותר זמן בעזה ביחד מאשר בבית ביחד. כשישבנו מעבר רכיח וראינו סרטים, דיברנו על מה נעשה בסוף המלחמה, בשחרור. איך הייתי שמח לשמוע שעברת לחופל, כי אמרתי, לפחות אתה כבר יצאת מסכנה יחסית. You were always there for me, when I needed you most, or even when I was just there bored. אני געגע לסרטונים שאתה שולח לי כל הזדמנות שהיה לך טלפון. Just know, I'll always remember you, and have a special place for you in my heart. עוד מתחת שוב ברואים.
דברי פרידה, מפי האחות, מוריה. Hearing you guys talk about him, I realize how much impact he had in your life, but I saw him totally differently. Whenever I come to him with my problems, he would just be there for me. He wouldn't ask if I wasn't ready to talk about it. If I didn't want to talk about it, he wouldn't ask, he would just be there. He told me to be strong and make through. And you know, it's going to get better in one day, you know? It's not going to be like that forever. So my friends who call me stubborn, I blame him. I'm like still in shock, still shaking. I just want to say goodbye properly because thank you for having such a big impact on my life. I always looked up to you. And you just mean so much to me. And I can't believe I'm saying this, but you know, but just thank you. I'm so grateful for all the time we had together. I wish there was more time. I was prepared for you to send death threats to my boyfriend, but like, thank you. I'm so grateful that I got to know you. I don't deserve it. I love you. משמר כבוד החטף להזכרה. תפילת אל מלא רחמים. אל מלא רחמים שוכן במרומים המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה בנעלות קדושים טהורים וגיבורים כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים לנשמת החייל מצווה הגנה לישראל סמל ראשון ישי בן מיכאל ודינה למשפחת מן שמסר נפשו על קדושת השם ונפל למות גיבורי בהגנת העם והארץ בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמתו בגן עדן תהא מנוחתו לכן בעל הרחמים יסתירהו בסתר כנפר אל לעולמי ויצרו מצרור החיים את נשמתו אדוני הוא נחלתו וינוח בשלום על משכבו ויעמוד לגורלו לקץ הימים ונאמר אמן. בקשת מחילה. סמל ראשון ישי בן מיכאל ודינה למשפחת מן בשם הרבנות הצבאית והחברה הקדישה היחידה להנצחת החייל במשרד הביטחון ובשם קרוביך מפקדיך חבריך וידידיך אשר באו לחלוק לך את הכבוד האחרון.
הנני מבקש ממך מחילה וסליחה. כל מה שעשינו היה לכבודך, כפי מסורת ישראל וכמנהג ארצנו הקדושה. ואתה לך בשלום, ותנוח ותעמוד לגורלך לקץ הימין, וחיים ושלום יהיו לנו, ולכל ישראל עד עולם. אמן. קהל נכבד, כעת יבוצעו שלושה מטחי ירי כבוד. משמר כבוד, היכון לירי כבוד, קצינים ונגדים בהצדעה. קהל נכבד, עם מעבר המשפחה והקהל על פני חלקת הקבר, תם טקס ההלוויה.